אז הנה, סטופ וורק אורדר 3 חודשים, לא דיברנו על להגיש תוכניות, אנחנו מדברים, תמיד מדברים על שיפוץ, כאן זה לוקח לנו לשפץ, אבל אם אנחנו צריכים להוציא תוכניות ממחלקת הבנייה, במקרה הסופר אופטימי, בטח בניו יורק, הסופר אופטימי, 3 חודשים, זה יכול לקחת עד שנה רק החלק הזה, תלוי בגודל של השיפוץ ובגודל של העסקה, אז אנחנו כבר נמצאים פה ב-21, וזה קפץ לי מוקדם מדי, אבל במציאות אני יכול להגיד לכם שכשאנחנו עושים חשבון לעסקאות בברוקלין, לא פחות מ-24 חודשים, איך שאתם לא מסתכלים על זה. אז איך מתמודדים עם העניין של, של נושא של הגישה והנושא של ההתמדה? אז יש כמה וכמה כלים, ואיך אנחנו מתמודדים עם זה? והדבר הראשון שצריך לדעת זה מה שנקרא עקרת האויב. ניסיתי לזכר איך אומרים, כשעשיתי את הפרזנטציה, יש לה בצבא את השיעורים האלה, של שיעורים של הנשק של האויב, איך קוראים להם? לקסוס נקסוס זה חברה מאוד מאוד גדולה, שעוסקת באיסוף אינפורמציה, והיא מספקת את האינפורמציה הזאת לכל מיני מוסדות ועסקים, תחת רגולציה מאוד מאוד מטורפת, כי באמת יש פה אינפורמציה מאוד מאוד רגישה, באמת הרבה מעבר לדברים רגילים. אז במשך שנים היה לי גישה ללקסוס נקסוס, הצלחנו שיאשרו אותנו, לקסוס נקסוס עלה אלפי דולרים בחודש, כדי לקבל גישה לאינפורמציה שלהם, ועם התפתחות האינטרנט, אני מדבר אתכם על שנים אחורה, עם התפתחות והתפתחות של אתרים וטלפונים וכל הסיפור הזה, האינפורמציה הזאת נהייתה יותר נגישה, וברמת המספר טלפון אני כבר לא צריך אותה. טלפונים עושים או שאתה יושב ישר, או שאתה עומד. למה? זה הניסיון של הביטחון העצמי, זה הניסיון של להתמודד עם לחץ, כל החומרים שמשתמשים בגוף. אני רוצה להוריד את רמת הסטרס שלי, אני רוצה להוריד את רמת הלחץ, אני רוצה להעלות את נושא הביטחון העצמי, פעילות גופנית זה חלק נכבד, למעשה פעילות גופנית זו עבודה. זה חשוב באותה מידה כמו הטלפונים, זה חשוב, יש לנו נטייה לוותר על זה כשיש לנו מה לעשות. אז התשובה היא לא, זה חלק ממה שאנחנו עושים, זה חלק מהעבודה, זה חלק מאיך שאני עומד, זה חלק מאיך שאני מדבר, זה חלק איך שאני מתנהג, זה חלק מאיך שאני מרגיש. אז אני אשלח לכם את זה. כעיקרון, פעם מה שהייתי עושה זה שהייתי נותן להם ללכת לחפש את האינפורמציה, אני אחסוך לכם את זה, אני אשלח לכם את המושגים כתובים. כעיקרון פי-אוף זה המכתב שבו הבנק אומר מה המספר המדויק שצריך לשלם לו או לאיזשהו חוב אחר, כדי לנקות את החוב לגמרי בקלוזינג. אז אם יש לי הלוואה לבנק, צריך לעשות את החישוב המדויק בהתאם ליום של הקלוזינג, אז אתה מתקשר לבנק, אומר להם, אני סוגר ב-15 לאוגוסט, אז הם עושים חישוב, שולחים לך מכתב, כותבים, אם אתה תסגור עד ה-15 לאוגוסט, אתה צריך לתת לנו 162 אלף דולר ו-37 סנט. וזה נקרא פי-אוף לטר, כתוב למעלה פי-אוף. אני מקשיב עכשיו לספר שמתעסק ב-Joint Venture, ב-Venture Capital, זה גיוס כסף לעסקים, בעיקר בהייטק. ספר מדהים. לשמוע איך הם חושבים, החבר'ה שנותנים את הכסף. ואחד הדברים זה מדובר לדוגמה על מודלים פיננסיים. אחד הדברים שאומר שם, הדבר היחידי שאתה יודע על מודל פיננסי, אתם יודעים מהו? שזה לא יעבוד. זאת אומרת, זה הדבר היחידי, הוודאי שאתה יודע על מודל פיננסי, שהוא לא נכון. אולי הוא יהיה קרוב, אבל הוא לא נכון. זאת אומרת, זה קרנה לגבי ההחלטות. החלטות הן החלטות, צריך לעשות משהו, ממשיכים הלאה, מקבלים, מקווים שזו החלטה נכונה, ממשיכים הלאה, ואם היא לא נכונה, מתקנים אותה, זה הכל. לא בוכים עליה, לא מייללים עליה, לא גוררים אותה, לא, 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 אומרים וואלה, נשאלתי, הלאה, נקסט. החיים ממשיכים. עם שותף זה אישור קו בנושא של גישה ברמה, בעיניי ברמה היומיומית, תשמעו, אני בן אדם של
של לקום, לעבוד עד הלילה, זה כיף לי, אני נהנה מזה, ללחוץ קדימה, לדחוף קדימה, לפעמים קצת אגרסיבי, מנטליות, אני, יש לי נטייה להיות בוסי ואגרסיבי קדימה, וחייבים מישהו שאחד תואם לזה ויכול גם לבלוע את זה. אז אם אני צריך עכשיו לעבוד עם מישהו שהוא laid back כזה והכל בסדר, לי זה לא עובד. אני לא יכול לעבוד עם בן אדם כזה. זה לא אני. אני צריך כל הזמן, הכל קורה עכשיו. אז בעניין הזה, עכשיו אם אתם הפוכים, אז צריכים לזכור שזה יש גם את ההפוך. אם אתה טיפוס מרגוע, הכל בשנטימנטי, זה בסדר גמור, אבל אתה חייב לקחת בחשבון את מי אתה מתחבר איתו, שזה מסתדר. כי אם אתה השנטימנטי ואתה רוצה שאני השותף שלך, קח בחשבון שזה לא אני, כאילו. זה כסף שרץ מאוד מאוד מהר, הרבה כסף שרץ מאוד מאוד מהר, חייבת להיות מסוגלת לתקתק את העניין הזה, ולהיות מסוגלת לא לספור או לא להיפגע מזה, אז אין לי התנגדות מעבר לעניין של מרווחי פעילות ומרווחי זהירות רחבים מספיק, בשביל שהכסף לא ייעלם שם. ראיתי המון המון עסקאות שנקברו תחת הארבעה, המון עסקאות כאלה. ואני מודה שאני אישית לא יצא לי היום, ואני מאוד מאוד נמנע מלעשות את זה. רק בשותף הראשון שלי, היינו עובדים עם Hard Money Lenders, מאז שאני יצאתי לזה, זה היה, היה לי התנגדות לא חד משמעית, אבל תמיד היה לי אופציות יותר טובות מאשר זה. הצעדים האלה, אני היה לי השבוע ברוצ'סטר, פרצה לי משטרה לבית, אחרי שתפסו את בעל הבחור, לא, אפילו לא הדייר, אלא את הבן של הדיירת, תפסו אותו עם נשק ברכב. פרצו לי המשטרה, משטרת רוצ'סטר, עשו פשיטה על הבית, מצאו בבית נשק וסמים. בבית של אמא שלו בת 70. הוא השתמש בבית בתור תחנה לממכר של סמים וממכר של סמים. דבר הראשון שעשיתי, הוצאתי לה eviction notice, המשטרה התקשרה אליי דרך אגב, מיד אחרי שעצרו אותו, אמרו לי, אתה מכיר, אתה אין לי מושג על מי אתם מדברים, בכלל לא ידענו מי הוא. אבל אז הם אמרו, תשמע, אנחנו רוצים לעשות חיפוש בבית, אתם תשמעו, אני בעל הבית, הנה, אני נותן לכם אישור, לא משנה שהאישור שלי לא שווה כלום, אבל ישר נתתי להם אישור, עשו eviction, ועשו פשיטה על הבית, סגרנו את הבית, שמנו הזקה שהם לא יחזרו לתוך הבית, ומיד הוצאנו לאביקשן. שלושה ימים אחרי זה אני מקבל מכתב מעיריית רוצ'סטר, עשו לך, יש להם שם תוכנית של בית שעושים לו, יש פה עניין בלמצוא עסקאות, ללא ספק כשאתה מוצא עסקה דרך הולסלר או דרך סוכן, אתה מפספס איזשהו מרווח של רווח, אין לזה לא ספק. החוכמה היא לא פה, תראה, בעסקאות שמקיעות, בעסקאות מסוכנים ומהולסלרים, אחד הדברים שאתה חייב להיות מסוגל לראות, זה איפה אני מייצר פה ערך מוסף, בין אם זה דרך סלר פייננסינג, בין אם זה איזשהו שדרוג שהם לא קולטים, או לא עושים, או לא חושבים עליו, דברים מהסגנון הזה. אז אתם חייבים, תראה, אני עכשיו לקחתי עסקה בפארק סלופ, שהייתה בשוק, היא הייתה בשוק דרך סוכנות קלר וויליאמס, שזה אחד הסוכניות הכי גדולות בארצות הברית, מי מכיר פה את קלר וויליאמס? כולם מכירים אותם, אוקיי? קלר וויליאמס העלו אותה לשוק במיליון תשע, אף אחד לא קנה אותה. אני לקחתי את העסקה במיליון תשע, באסקינג פרייס, והפלפתי אותה אחרי שבוע ב-2.2 מיליון דולר.